המפגש הרביעי בסדרת הרב שיח, ז'בו עכשיו, תורת ז'בוטינסקי במבחן המציאות, עוסק שוב בשאלת השעה, ששוב... עוסק שוב בשאלת השעה, ששוב מדגישה את האין חדש תחת השמש. הוויכוח על פינוי תל חי, היום קריית שמונה. עסקנו בשאלה דמוגרפית, עסקנו במדיניות הבריתות, זו של ז'בוטינסקי משנות ה-30 של המאה ה-20, כשהוא פעל לשחזור האינטרסים, לשזור את האינטרסים של ארצות ההסכמה הקטנה עם האינטרסים של התנועה הציונית, אל מול היום, הסכמי אברהם של, ושאלת ההסתמכות על הברית של ארצות הברית. הדיון החמישי, הדיון הבא, התקיים ב-11 לאוגוסט בנושא חופש הפרט, האינדיבידואל וקדושת האומה, בהשתתפות דוקטור רן ברץ, פרופסור משה כהן אליה ונוגה ארבל. אתם מוזמנים. אני חוזרת על מה ש... יש בעיה? שאני יכולה לעזור לך? מה? מה? הכל בסדר? זה המצב. אין לנו יותר... הסיטואציה היא שאנחנו לפני שיפוץ, אוקיי? זה התנאים, אנחנו עושים את המיטב שאנחנו יכולים, בעוד שנה המקום הזה ייראה לגמרי אחרת. אוקיי? כרגע אנחנו רק מחזיקים אצבעות שהמזגן יעבוד עד השיפוץ. בסדר? בחיפוש אחר אמת, בעידן הנשלט על ידי משרדי פרסום, אנחנו צריכים לא רק עובדות וסטטיסטיקות, אלא גם קונטקסט. קונטקסט הווה אומר היסטוריה. בלי קונטקסט אנחנו לא יכולים לדבר על שום נושא באופן רציני. מן הסתם נשאלת השאלה עד כמה רחב הקונטקסט. אפשר להגיד בראשית ברא אדוני את השמיים ואת הארץ. אנחנו נסתפק בז'בוטינסקי. ובנימה מנחמת אני חוזרת ומזכירה לכולם שכשאתם מרגישים שהמצב נורא קשה, מייאש, שלא יכול היה להיות יותר גרוע, תפתחו עיתון משנות ה-20 וה-30 ותגלו כמה המצב כל כך יותר טוב. אני מאחלת לנו דיון רציני ומעמיק. מזמינה לדוכן את ארז תדמור שיציג לפנינו את הבעיה. טוב, ערב טוב. קודם כל, תודה רבה לכל מי שהגיע. ניבה, תודה רבה, וגם לך, גם לכל אנשי המכון על הערב הרביעי, כאמור, בסדרת המפגשים הזו. הוויכוח על תל חי, שהסעיר את היישוב לפני למעלה מ-100 שנים, והוויכוח על מה שקורה כעת, או הדיון, או מה... לאן הולכים מכאן במצב שנוצר בצפון, כאילו לא חלפו 100 שנים, פחות או יותר אותו ויכוח. בוויכוח, בזיכרון, בשיח ההיסטורי שהתעצב בנושא הזה, ברמה לרמה הקיימת בשיח הציבורי, כאילו מציגים את זה כאיזו מין סתירה כזו שבה אנשי תנועת העבודה אהבו להתנסה על ז'בוטינסקי, כי בכל ז'בוטינסקי איש שתי גדות לירדן, כן, אבל כאילו ז'בוטינסקי הניצי שמטיף לכיבוש, לריבונות, לארץ ישראל השלמה, הוא דווקא היה כביכול הפשרן, זה שאמר שצריך לפנות משם את הכוחות, את הלוחמים, ואנשי תנועת העבודה באו וכאילו עיצבו את השיח ההיסטורי, תראו, במין לעג והתנסות כזו על ז'בוטינסקי. אבל זו לא לבוא ולעשות מין איזה אבו עלי כזה, כאילו אין דילמה ומובן מאליו, וז'בוטינסקי פעל כביכול בסתירה לדרכו וכן הלאה.
זו הסתכלות מאוד, מאוד פשטנית על הדברים, כי אנחנו יודעים גם מה היה מבחן התוצאה. בסוף, בסוף האנשים שם, חלקם נהרגו וחלקם פונו. והנה אנחנו מגיעים כעבור 100 שנים לסיטואציה דומה, וגם כאן ממשלת ימין, הייתי בדיוק בדרך לפה מדבקות, ממשלת ימין מלא מלא, כאילו יש פה איזה מין לג במדינת תל אביב, איך כל מה שקורה פה בשנה האחרונה זה דווקא במשמרת של ממשלת ימין מלא מלא. אז שוב ממשלת ימין, ממשלה של תנועת הליכוד, ברוח הרחב של ז'בוטינסקי, נתניהו, שרואה עצמו כממשיכו של ז'בוטינסקי, מפנים את הצפון. וכאן יש גם שאלות מעשיות, האם ההחלטה שהתקבלה לפני 9.5 חודשים לפנות את הצפון, האם היא הייתה ההחלטה הנכונה? ויותר מזה, מהשיחות שערכתי עם המשתתפים בפאנל, בשיחות המקדימות, אני חושב שכולם גם רוצים לדעת, אוקיי, מה עושים עכשיו? ההחלטה כבר, החלב הזה כבר נשפח, בין אם בצדק ובין אם לא בצדק, איך ממשיכים מכאן? נראה לי שיהיו פה גישות שונות, אגב, גם על הוויכוח שהיה אז וגם על הוויכוח שמתחולל היום, מה צריך לעשות. אני כלקח גרשון, מוזי, מיכאי, כלקח מהאירועים הקודמים, אני מבקש להקפיד על הדברים, על הזמנים של הדברים, פה קצת קשה להשתלט על הזמנים בחלק מהאירועים הקודמים. אז אני מבקש מכל אחד לבוא ולהציג פחות או יותר את הדברים שלו ב-10-12 דקות, לא לחרוג מזה בדברי הפתיחה, כדי שישאר לנו אחרי זה זמן לדיון ולשאלות מהקהל, ונעשה את זה דיון קצת יותר פתוח בשלב השני. נציג קודם כל את משתתפי האירוע, אלוף במילואים גרשון הכהן, אלוף במילואים אודי דיין, וחבר הכנסת והשר עמיחי שיקלי. אלוף הכהן, אני חושב שאתה, יש לך, שמעתי בשיחה בינינו הרבה מה להגיד בנושא, אז אני מזמין אותך להיות ראשון הדוברים. תודה. עסקתי בסוגיה הזאת בספר שיצא באוניברסיטה המשודרת עוד ביותי במדים, מה לאומי וביטחון הלאומי. הספר הזה הוא ספר מפאי. המקום היחיד שאני מזכיר מישהו שאיננו מתנועות הפועלים החלוציות זה בעניין הזה של תל חי את ז'בוטינסקי. מהמון סיבות, ובמה שאני אסביר עכשיו גם תבינו למה. היסוד של הדברים בתמצית, כמו שהסברתי לברור שלנו לפני כן, מצוי במכתב של ברל כצנלסון, מכתב ארוך שמופיע בברל. באלף אדר 1920 יצא מאמר של ז'בוטינסקי בארץ, שבו הוא מסביר למה לא להישאר בתל חי. והוא עושה את כל החישובים והשיקולים, ומסביר שמלחמת העולם הראשונה נגמרה, ואנשים יהרגו ולא יספרו את הקורבן, וזה לא ישפיע על כלום, וזה צריך בקיצור להציל אותם. ועל זה עונה לו ברל כצנלסון את הדבר הבא. אכן בכל אסטרטגיה קל להוכיח למפרע מפלה, וקשה להבטיח ניצחון. כנראה שאנו עומדים פה בוויכוח ישן, ויכוח שהטענות ההגיוניות אינן מכריעות בו. יש מעשיות שעושה את החשבון למפרע וממליצה לעזוב את תל חי, מטולה, כפר גלעדי, ויש מעשיות אחרת המתעקשת לעמוד על הרגע עד לרגע האחרון, ואז יש שהדבר הבלתי אפשרי נעשה לאפשרי. בין היתר, הטענה הבסיסית שלי לכל אורך הדרך, גם בימים אלה לשאלה מה סוג התגובה שמדינת ישראל צריכה לתת, אנחנו סובלים מעודף תחכום. מלחמה היא לא אירוע מתמטי. מלחמה, כשאומרים תחשוב מהראש, לא מהבטן, לפעמים מלחמה היא גם מערכת מלאת יצרים, ומי שעושה את כל החישובים לא מבין את מהותה של מלחמה שיש בה המון התהוות בלתי ניתנת לצפייה מראש. הדברים האלה של ברל כצנלסון שבהם הוא מסביר, ואז יש שהדבר הבלתי אפשרי נסע לאפשרי,
במילים הפשוטות הוא אומר, תקשיב אחי ז'בוטינסקי, כל מה שאמרת נכון אסטרטגית, אבל בחיים זה לא מתמטיקה וזה לא לוגיקה. בין היתר גם יסוד תורת הקבלה, זה לא מיסטיקה וכל מיני כישופים, אלא קרה בזה שההוויה הממשית של החיים היא מעל הלוגיקה. והיא גם בסמוי מן העין. עכשיו, מה הבעיה? ז'בוטינסקי הוא נאור, כך הוא התחנך באודסה, ברשת, כמו שילד מתל אביב, הוא חי ברשת של מנהטן וברלין. נאור במובן של קאנט, של תפיסת אדם אוניברסלי. בן גוריון וברל כצנלסון הם אוסטיודן, אנשי העיירה. ואני, היו לי הרבה תהפוכות לכאן ולכאן, עד שהבנתי שאני אוסטיודן, רוסי, מאנשי השומר, שמבינים, וזה נמצא גם אצל פוטין, שהמלחמה היא לא אירוע לוגי. עכשיו, עוד משהו מהדיבור של ברל כצנלסון, באותו נאום גדול שמופיע אצלו, וכך הוא מסיים את זה. ולמה זה כל כך חשוב? כי הדבר המאפיין את אנשי תנועת העבודה כרדיקלים, אבל גם הומניסטים, זה שהם יודעים את המחיר שהם משלמים, הם לא בזים לחרדות, אבל הם כמו דוד. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר, גם כי ילך בגי צל מוות לא יירא רע, כי אתה עמדי, דוד רואה גי צל מוות. עכשיו, ז'בוטינסקי, כמו פרופסור לייבוביץ' הרציונליסט, יראו גי צל מוות, ישימו שלט כאן גי צל מוות, לא רציונלי להיכנס. ברל כצנלסון ודוד המלך ואנשים מאמינים ויחי סינואר ונסראללה וחומייני, כן, אין לי בעיה להיות איתם, כי אנחנו מאמינים, אנחנו באים לעבודה עם אמונה, ובין היתר גם בדולר כתוב in God we trust, לא in God we believe. Believe זה אירוע לדיון אמונה תיאולוגי של סולובייצ'יק. אני טוען שסולובייצ'יק עם ספר איש האמונה לא התחיל להבין אמונה. סבתא מרוקאית שעושה כביסה ומסתכלת על השמיים כשהיא תולה כביסה, רואה עננים, אומרת בחיית אלוהים, עבדתי קשה, חכה עם הגשם עד שתתייבש הכביסה. היא מדברת עם אלוהים, הוא אצלה בקבלת החלטות אם היא עושה כביסה ותולה או לא. ואז מה מסביר ככה החבר ברל? דרכנו לפנינו אנשים כנים אנחנו ולא מפגינים. לא התכוננו להפגין, לא בלכתנו לגדוד ולא בעבודתנו בכל התנאים ולא בשמירתנו בלילות. לא מפקדים שולחים אותנו ועבודת חבר אינה, עבדת חבר אינה קלה בינינו. כי לא חומר לחשבונות מדיניים הוא בשבילנו. כי אם עצמנו ובשרנו אנו רוצים בחיים, יודעים את הצפוי לנו בלכתנו והולכים אנו מפני שאת שליחותנו אנו ממלאים. כי בכבוד היישוב ובנפשו הדבר, כי לא שאלה של חלקת אדמה וקצת רכוש יהודי כאן, מה שאצלנו עשו מחלוציות והספר, הפכו אותה לספסרות נדלן, אז לא, זה לא עניין שקצת אדמה ורכוש יהודי, כי עם שאלת ארץ ישראל, כי העזיבה והנסיגה הן המופת החותך של רפיוננו ואפסותנו, וכי ההוכחה היחידה על זכותנו, של זכותנו על ארצנו, על אחדות ראש פינה ומטולה, היא בעמידת קשת עורף ונואשת מבלי הביט אחורנית. בשורה התחתונה, הרעיון של ז'בוטינסקי שאומר, הטיעונים הלוגיים נכונים, הקשיים ברורים, אבל נתעקש, ואז הבלתי אפשרי יכול להיות אפשרי, זה יסוד הרעיון המשיחי. ז'בוטינסקי לא היה משיחי. לא היה בו יסוד משיחי כי הוא היה חילון. בכל אנשי תנועת העבודה, לסוגיה, גם הפעם היה יסודות משיחיים, בין היתר כי במרקסיזם, יש יסודות משיחיים כמו שנותנים לילד קצת ויטמין C באיזושהי חתכת ריבה מתחת שמים את זה. בתוך מרקסיזם יש משיחיות, כי יש תפיסת עולם של שינוי עולם, של תיקון עולם, של מהפכה, של הפיכת הבלתי אפשרי לאפשרי, של יכולת לנוע מהמצוי אל הרצוי, כשאין גשר שמחבר בין המצוי לרצוי, הגשר נבנה מתוך ההתהוות. וזה משליך לימינו. תודה רבה. אלוף במילואים אוזדן. אני? שם לך את זה להקלטה. עוקבים אחרינו. תראו, אני כתבתי בכוונה אוסף שהם יותר אוסף של שאלות מאשר תשובות, מתוך רצון שנדבר על זה כאן, כי אני נמאס לי
מזה שמסבירים מה היה פעם ואיך יהיה פעם ומה זה אומר להיום וזה וזה, ובסוף לא יוצא מזה כלום חוץ ממילים. בתל חי, סביב סיפור תל חי, העלנו את ג'בוטינסקי, שאמר בהערכת מצב קרה ונכונה, זה לא יחזיק מעמד. ברל כצנלסון, שאמר, אנחנו לא מוותרים. כל מקום שיש יישוב וכולי. דרך אגב, היום נורא קל לקבל את זה, נכון? אבל היחידי שעשה עם זה מעשה, מי היה? לא זה ולא זה ולא זה, זה טרומפלדור. כי הוא בניגוד לכל ההסברים היפים והנכונים, דרך אגב, לקח אנשים ועלה לתל חי. נכון? הוויכוח הזה המשיך. טרומפלדור גם אמר את הדבר הזה, במקום בו, נכון, תחוש המחרשה היהודית את התלם האחרון, שם יעבור גבולנו. זה נכון? זה ודאי הנכון אז, האם זה בדיוק מדויק לגבי תל חי? ככה וככה. אבל בניגוד לאחרים, טרומפלדור הוא הגיבור שלי. למה? כי הוא לא רק ניתח את המצב, הוא עשה איתו משהו. תכף תראו לאן זה מוביל. ברל כצנלסון צדק בתפיסה של היום, נכון? אנחנו רוצים לחשוב שאם הוא היה היום, אז לא היום מפנים את היישובים. נשים כמוני אמרו את זה ביום הראשון. לפני שהממשלה אמרה שראשי הרשויות, בוא נגיד את האמת, חלק מראשי הרשויות עשו את זה. חלק מהאנשים עזבו לבד. אני גדלתי בעמק במקום שזה דבר שלא עושים אותו. דווקא אחרי, אני חוזר היום ממג'ל שמס, דווקא אפשר להגיד, תראה, עשו בשכל. אחרי 12 ילדים רצוחים בזה, אז מה תגיד? לא צריך להישאר במקום? לדעתי התשובה היא כן. דרך אגב, אני חושב גם שזה היה מכריח יותר אותנו גם להגן עליהם יותר טוב. ברל צדק בתפיסה העקרונית, גם היום. אגב, גם מלחמת השחרור, זה מקרים, כולם מקרים את ניצנים, אבל פחות את מסדה ופחות מקומות אחרים. תקראו את אסף ענברי, לא את הספר האדום, גם כדאי לקרוא, אלא את הטנק וכולי. אני, יש במושב שאני גדלתי בו ביוגב, רומנים שבאו ממסדה, ואני עד שקראתי את הספר לא ידעתי את הסיפור של מסדה. ואמרתי להם, זה נכון? אתם יודעים מה היה מסדה וזה? קודם כל קבעו את הקו על דגניה, כבר סיפור אחד, למה דגניה? זה קשור, זה קשור בדוד שלך. מה, נכון? זה כתוב, זה על הקו של זה, אז זה קו המחרשה, דגניה? אולי קו המחרשה זה מסדה ושער הגולן וכו'. ואז הם לא רק איזה מאשימים, אני אספר לכם עוד סיפור קטן על מסדה. אתם יודעים שפינו את הנשים והילדים ממסדה? את כולם? את כולם חוץ מהבנות של ההכשרה הרומנית במסדה. אתם מכירים את זה? אותם לא פינו, יש בהם גם משפחות שלמות כאלה. ואתי ואמרתי, תגידו, איך זה לא אמרתם? אמרו לי, אנחנו לא מהמתבכיינים. אנחנו למדנו שברגע שאתה מתבכיין ונחשב, וזה גם אמא שלי אמרה לי בתור ילד, אף פעם, אף פעם, אל תציג את עצמך כמסכן. תבעט, תנשוך, תהרוג, אבל אל תציג את עצמך כמסכן, והיא גם נמכה. אם תעשה את זה, יקרה הרע מכל, והוא, שיאמינו לך שאתה באמת מסכן, אסור בכלל להגיע למצב הזה. מה עשה טרומפלדור? עשה מעשה ושילם עליו את הכל. מה עשה ברל כצנלסון? כתב את האזכור. נכון, יפה, הוא גם הצליח. גם להגיד שאסור, גם תל חי נפלה, וגם הוא כתב על זה את האזכור. בכלל, מבחינה היסטורית, הוא מסודר מההתחלה ועד הסוף. לא מקרה. שאלות. שאני לא ענה עליהם, אבל
אולי נדבר על חלקם. למה היו כל כך מעטים בתל חי? אם זה מקום כל כך חשוב, ודנים עליו וכו', אז בסוף מגיעים אליו עוד כמה, שישה כמה באו עם טרומפלדור. משהו כזה, לא, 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 כמה היו בסך הכל, כמה באו איתו, כתוספת. זה מה שהציבור, היישוב היהודי באותה תקופה הצליח לגייס למקום שבו נקבעים הדברים. דבר שני, האם ההתקפה על תל חי הייתה הפתעה או לא? היא לא דומה להתקפות של אלה וכולי, אבל ההתקפה לגמרי הפתעה היא לא הייתה. טרומפלדור, איפה היה שהתחיל הסיפור בתל חי? בכפר גלעדי, נכון? כי צריך לאכול גם ארוחת בוקר באיזה מקום וכולי. אני לא אומר את זה כביקורת. והוא רץ לשם, ואני שואל את השאלה האחרונה. מי מכפר גלעדי הושיט עזרה באותו יום לתל חי? תבדקו. אני קופץ מכאן להיום בשביל לא להישאר תקוע בסיפורים של פעם. במקום שבו ננעצה המחרשה הראשונה, לוטשה לראשונה גם החרב. במקום שבו לא הייתה הגנה על המחרשה, הופקר יבולה לחמסני המדבר. זה אמר מישהו בכלל אחר, נכון? מקס נורדו. לא בדיוק הסמל שגדלנו לאורו. מי שמכיר את עלילותיו של מקס נורדו, אבל לפחות הוא המציא את יהדות השרירים, הייתה לו איזו אמירה. המעמד של קו המחרשה היום הוא אותו מעמד? לפחות דבר אחד מאיים עליו, איום טוטלי. וזה דבר שנקרא לו, אני ב-2011 עשיתי כנס בכוונה באשקלון, וקראתי לו טרור מנגד. מה שקוראים באנגלית בסטנדאפ וזה. זאת אומרת, היום הטרור יכול לאיים על כל מקום, אפילו ממדינה שאין לך גבול איתה. לא כל שכן מעבר לקו המחרשה. ולכן השאלה אם אנחנו מגנים היום על קו המחרשה, תשובה היא כן, כי זה הדרך היחידה להחזיק ריבונות. כשאנחנו מפנים את ההתיישבות, אז אנחנו לא מאבדים רק הרתעה. אנחנו מאבדים ריבונות. תכלס. אז איך משמרים היום את הריבונות הזאת? דרך אגב, י"א באדר היה יום... איזה תנועת נוער, מבחינתה י"א באדר זה יום התנועה שלה? איך? ביתר? אין תנועת ביתר. אתם יכול להיות שם לא יודעים את זה. אבל היום אין יותר תנועת ביתר. כתבו, וזה תנועת ביתר, יפנו אתכם לנוער לאומי ביתר. כמה מעוזים יש היום? אתם יודעים או שזה לא חשוב? שניים בקושי? עוד ארבעה שאני מקים, תכף אני אגיד את זה כמה מילים ואני אסיים. אחד פה. מה? אחד פה. חבר'ה, ביתר הייתה תנועה של 15,000 חניכים. במאה שנה לביתר, כמה חניכים היו לביתר שהם לא מדרום אמריקה? ומריקוד הדגלים האחרון, אחרי שהזנקתי אותו, הלכתי למצוא. טוב, אני רואה מרחוק ביתר, איזה יופי, חבר'ה, חבר'ה. אומרים לי יופי, יופי, אבל בספרדית. לא באמת מפה. ולכן, דרך אגב, התנועה שי"א באדר הוא יום הזה שלה, זה הנוער העובד. פורמלית. זה דבר שהנוער העובד, ואני ממש לא בנוער העובד. אבל לנו היום אין אפילו תנועת נוער שתציין את זה. פורמלית אין לנו תנועת נוער כזאת. יש מעוז יפה מאוד בפתח תקווה. אלה מחמודות, נתי, נכון? נתי קרמי, בן 81 עכשיו, הוא מנהל את זה. בתור מה? בתור עמותה. אחרי שבעתו את תנועת הנוער שלנו מאיפה? מהמצודה, נכון? אין להם משרד יותר בזה. ולכן, מה שאני רוצה להגיד, שאני, נמאס לי מהסיפורים של איך
זה, ועוד פעם קיר הברזל, והאם מי שישם אותו זה בן גוריון בעצם, את הקיר ברזל שז'בוטינסקי הגה וכולי, ואני חושב שאנחנו צריכים היום סוג של התחדשות שהיא כן יונקת, היא לא מזלזל בכלל, והדברים שהיו, דבר ראשון שאני עושה, ויש אנשים שהתחילו לעזור בזה, מקים מחדש לתחייה את תנועת הנוער ביתר. איך אנחנו יכולים בכלל לחיות בלי תנועת נוער ביתר? אתם יודעים איך עושים את זה? ושתבינו, זה לא כך מסובך. לך לכל ראשי הרשויות, ועכשיו סגני ראשי הרשויות מהחירות שהיו זה, שהיו בהנהגת ביתר. יש כאלה? יש כאלה 16, רק שתדעו. נכון? בני ביטון היה בהנהגת ביתר, יעקב פרץ היה בהנהגת ביתר, אלי דוקורסקי היה בהנהגת ביתר. יש 16. אלה לא עוזרים בכלום, אלה מפריעים בשלב הזה. נסי את לקבל מהם עזרה לפה, תראי מה אני אומר. אני מדבר על ראשי רשויות. אני אומר, אתם תתרמו מעוז, אני אביא לכם חצי תקן, אתם תיתנו חצי תקן, ונתחיל שתהיה לנו תנועה. אתם יודעים איך נקרא למהלך הזה? אל תתרגזו עליי. זה אני גדלתי בעמק. עוד דונם ועוד... לא עז, אלא דונם ועוד מעוז. אחד, בדבר אחד אחד של עשייה לא יספיקו כאן המילים הגדולות והיפות. עובדה, לאן אנחנו מגיעים? אני מדבר רק כרגע על עניין של תנועת הנוער. דבר שני, התיישבות. אם זה חשוב, וזה חשוב, אז חשוב לא רק להחזיר, חשוב שתהיה לנו התיישבות בביקה. ביקת הירדן, פחות משבעת אלפים מתיישבים. צריך פי שלושה בתור התחלה? צריך שיהיה מלון אחד בבקעת הירדן? שיהיה מרכז מבקרים אחד אין בבקעת הירדן? אז שאין לך מה לעשות. אז אתה עושה עם מה שאפשר. וסיכמתי עכשיו עסקה באזור שקוראים לו הערבים, ארמון היהודים. אנחנו קוראים לו משום מה קסר אל יהוד. ועדת השמות העבריים הממשלתית שסוף סוף הצלחנו לאייש אותה כמו שצריך, תקרא לו בשם האמיתי מעברות הירדן, ככה קוראים, לא מעברות, אל תסתבכו עם אבשלום קור, מעברות הירדן. מה? כמה ערבים יש בוועדה? שניים. תמשיכו בדרככם. כן? אתה תראה. אני אראה, כן, אני אראה. אתה תשב ותמשיך לגחך ותראה איך קוראים לזה. תוך שבועיים, אני אוהב להילחם בתחנות רוח, אבל אם אני יודע לפקח על התוצאה, אז כן, יקראו לזה מעברות הירדן, ודרך אגב, הם שניהם החליפו שני יהודים שזה מזל שהם לא נמצאים שם, כן? אלא שהסבירו לי שאנחנו לא יכולים לתת שם עברי למקום שאין בו ריבונות ישראלית. יופי של נימוק. איך נקרא לארנון, נחל זרקה? איך נקרא לגולן, שמס, דרום סוריה? מה זה קשור בכלל? זה קשור להיסטוריה. זה הדבר השני, התיישבות. דרך אגב, במעברות הירדן מבקרים בשנה 875 אלף תיירים. אז יכול להיות שאין שם אף מלון? אז עכשיו קניתי שם 400 דונם. צריך, מישהו צריך לגאול את זה, נכון? נסו לקנות. מי איך קונים אותם? מנסיכים ירדנים, שאין להם גרוש על התחת ויש להם אדמה. נכון? ישראלי יכול לקנות מירדני אדמה? תשובה היא לא, כי לפי החוק הישראלי, אסור לך לקנות אדמה ממישהו שהיה מדינת אויב ב-1948. נכון? אתה מכיר את זה? ולכן, בצורה כזאת, עוד דונם ועוד מעוז, ובונים מחדש, לא בהכרח את מה שבדיוק ז'בוטינסקי אמר תמיד, וזה הדבר האחרון שאני אומר. ז'בוטינסקי היה, מה זה אתאיסט? הוא למשל הבטיח שהוא לא יצום כל חייו ביום הכיפורים, נכון? והוא עמד במילתו. הוא היה בן אדם הגון, הוא עמד במילתו. אנחנו צריכים היום ליצור מדינת ישראל שמבוססת על הדברים האלה, אבל היא יותר. מה היא יותר? היא יותר יהודית, היא יותר דמוקרטית, ובפרט יותר חזקה. תודה.
רבה, אלוף דיין, מסר מיכאי שיקלי, ואחרי זה, אולי דיברנו על זה גם בשיחה בינינו, על הסיפור של ההתיישבות, אני רואה שזה חוזר, חזר גם בדברים של עוזי, עם בית שיגש. אם יש כזה קונסנזוס על חשיבות היאחזות מאיפה שעובר התלם, מדוע כל כך מעט אנשים נמצאים שם, יושבים שם, מגיעים לתגבר, ונשאלת השאלה גם היום, איך מחזירים את התושבים לצפון כשערך ההתיישבות לא ברור מה קרה איתו. השר מיכאי שיקלי. תודה רבה. שלום. ניבה, תודה רבה על ההזמנה. כיף להיות פה במקום ככה, עם כל כך למלא את המקום הזה בקהל ולקיים דיון כזה ועוד בתוך סערת המלחמה ובפורום הכל כך נכבד הזה. אז באמת זכות גדולה, אני מחלק את דבריי בשלושה ואחר כך לסוגיות האקטואליות. אני חושב שיהיה יותר נכון להשאיר את זה לפאנל. אני קודם כל לא יכול להתייחס לסוגיית תל חי בלי רגע להתייחס לסוגיה אמר או לא אמר, אמר או לא אמר. כי אני זוכר שבאחד הימים במכינת תבור הגיע מרצה והסביר לכל החניכים על קרב תל חי איך טרומפלדור הוא בכלל קילל ברוסית, לא ידע מילה עברית. וניגשתי בסוף ההרצאה למרצה ואמרתי לו, תשמע, מכל קרב תל חי זה מה שהיה לך, זה מה שמצאת להבליט שהוא רק קילל ברוסית? ואמרתי לו, תשמע, אני חושב שזו החלטה מאוד מאכזבת שלך. הוא כמובן חזר למקומו הטבעי באקדמיה, ואנחנו כמוסד ציוני המשכנו הלאה. הוא גם שיקר אגב. אז אמר או לא אמר? תראו, עיתון הארץ בחמישה למרץ 1920 כותב במודעת ענק בשער על מותו של יוסף טרומפלדור, ושמה בעצם מופיע הציטוט הזה בפעם הראשונה. כמה ימים מאוחר יותר, יום שני, י' ח' אדר, מופיע בעמוד השער מאמרו המכונן של ז'אב טבוטינסקי תל חי. עמודים פנימיים מתוארת לראשונה סקירה של אירועי הקרב. לשכת העיתונות מודיעה לנו את הפרטים הנוספים, המאורעות בגבול הצפון, ההרוגים הם יוסף טרומפלדור, מונטר, טוקר שרף. אגב, היו סוג של מחלניקים שהגיעו מארצות הברית ולהתנדבות, ושרה צ'יזיק, בא הרופא גדי מכפר גלעדי, חיש עזרה לכל הפצועים. כן, גרי. את טרומפלדור מצא במצב נואש. הוא אמנם הוסיף לדבר בלחש, ועל שאלת הרופא מה שלמה, ענה קל לי. טוב למות בעד ארצנו. בשעה 8:30 מת טרומפלדור בהינסו על כתפי חבריו. זה הידיעה הראשונה שבעצם בה מובא הציטוט, אבל אז מצאתי מאוחר יותר מכתבים שהוא שולח מהתקופה שלו כמפקד בגדוד נהגי הפרדות בגליפולי. מפקד על זה, מפקד הגדוד ג'ונתן פטרסון, מי שביקר בצפון אירלנד יודע שהם מחולקים שם לשניים. הקתולים והפרוטסטנטים, הוא הגיע, הוא אירי פרוטסטנטי, ועד היום אתה הולך ורואה שם את ה... אתה רואה למשל תמונה של יוני נתניהו בצפון אירלנד. הוא קרוי על שם אותו ג'ון פיטרסון, ובצד השני דגלי אשף, כן? זה ככה בצפון אירלנד. עכשיו, חזרה לגליפולי. מגליפולי נשארו בעצם מסמכים ומכתבים שטרומפלדור כותב. והמסמכים האלה הם מה שנקרא נועלים לחלוטין את השאלה. שימו לב, אני מקריא רק לקט. 6 במאי 1915, כותב למי שהיא ככל הנראה ארוסתו אסתר רוזוב, דרישת שלום לחול יכול להיות אחרונה. אם אמות, הרי מותי בעד העם העברי, בעד מסע נפשנו. לא נוח לכתוב מתוך רכיבה, שלום, שלחי ברכת פרידה, היא מהרגע יום. כנראה היה הפצצות כבדות, זאת אומרת, הוא כבר אמר את זה עוד בגליפולי, אבל זה לא הכי חזק. אחר כך הוא כותב, ב-31 למאי 1906, הוא כותב את המילים הבאות. הוא מאמין אני, יום יבוא, ואני עייף ומיוגע מעבודה קשה. סקור אסקור בשמחה ובגיל את זדותיי אני בארצי שלי. ולא יאמר לי איש, לך לך מפה נבזה, זר אינך בארץ הזאת.
וכי ימצא איש ויאמר כך, בכוח ובחרב, אגן, אקום, על שדותיי, על זכויותיי, יבוא, מאחוריי שדותיי, מימיני ומשמאלי חבריי. ואם אפול בקרב, מאושר אהיה, יודע לשם מה אני נופל. וכאן ננעל הוויכוח. פעמיים אמר את זה בכתב, עוד הרבה לפני תל חי. וזאת רוח טרומפלדור, כל כך נאצל, והדבר שהוא בעיניי שווה להכיר. אני הולך מכאן לדילמה. האם זה היה נכון, או שזה לא היה נכון, וכמובן, אנחנו לא עומדים במקומם, אנחנו לא יכולים לשפוט, אנחנו יכולים, מה שנקרא, לתת את ההתייחסות המאוד מאוד צנועה שלנו ממרום השנים, לא ממרום ה... אנחנו אפר לרגלם, באמת אפר לרגלם. אומר טבנקין את הדברים הבאים, וזו אמירה מעניינת, והיא רלוונטית גם לימינו. אומרת הבנקין ככה, עזיבת הגליל העליון זאת החלשת עמדתנו ונסיגתנו הראשונה. זאת אומרת, מעבר לשיקולים של סדק וזה כן נכון, לא נכון, יש את ההיבט הסימבולי בעצם הנסיגה ואיך זה מקרין על האזור. השודדים כשישובו ויספרו לערבים שהם שדדו וחמסו את היהודים, זה ישפיע הרבה מאוד על האינסטינקטים הרצחניים של הערבים. הוא אומר, זה נסיגה, ואיזה נסיגה שאת ההשלכות שלה אנחנו עוד לא יודעים. ממשיך ברל ו... זה טבנקין היה. את זה אמר טבנקין. ברל אומר את הדברים הבאים, שהם גם ראויים להתייחסות. תשאיר אותנו קצת בתאריכים, פחות או יותר. מתי נאמרו הדברים? אין בעיה, שנייה, אני מוצא לך את זה במדויק. טבנקין, קודם כל זה פרוטוקול ועידה, בסדר? אנחנו ימים 24-25 לפברואר 1920, הוועד הזמני ליהודי ארץ ישראל מדבר. עכשיו ברל זה בוועידת הפועל הצעיר, ששם הוא מדבר ואומר ככה, הוועד המרכזי של הפועל הצעיר. הוא אומר, צריך להתעלם מהטיעון ההגיוני, כן? ועכשיו הדברים שלו. יש מעשים שעושים את החשבון למפרע מראש, לעזוב, ויש מעשים אחרים של התעקשות שלא לעזוב עד הרגע האחרון. ואז יכול להיות שמה שנראה כבלתי אפשרי נעשה לאפשרי. זאת אומרת, נכון, בכלים חשיבתיים רציונליים, יחסי הכוחות, כמו שאמר ז'בוטינסקי, שבא ואמר שצריך שם לפחות 200 איש כדי להחזיק את הנקודה, ואם אין 200 איש אז לסגת, הוא בא ואומר, נכון, מבחינה, לא מתווכח איתו מבחינת המתמטיקה של הלחימה. אבל זה לא הכל מתמטיקה, ולפעמים מה שנראה כלא אפשרי, נעשה אפשרי. עד כאן, רגע להתייחסויות שלהם, אבל אני רוצה רגע להמריא לאירוע אחר, זה מתחש לא אחרי הרבה, כל כך הרבה זמן, 28 שנה קדימה, אנחנו במלחמת העצמאות, ויש שאלה שהיא דרמטית פי 10,000. אנחנו ב-16 לאפריל, הבריטים עוזבים את צפת. בשתיים בצהריים מעמידים שיירת אוטובוסים עם אמבולנסים של הצלב האדום, האוטובוסים עם דגלים לבנים, ואומרים ליישוב היהודי שמנה אלפים בודדים למול כ-12,000 תושבים ערבים בעיר צפת, אומרים בואו. חבל, לא מזמן גם היה בין 20 ל-48, יש לנו תרפת, יש לנו תרצב, היו בצפת אירועים איומים ונוראים בתרצב ובתרפת. יש פה היסטוריה גזרתית קשה מאוד, ממליץ לקרוא את הספר של מאיר מיבר, בצל המצודה, באמת סיפורים מאוד מאוד משמעותיים, ויש דילמה, והנהגת צפת מתכנסת, ובאים ואומרים, בוא נפנה לפחות את מי? נשים וילדים. הרי יכול להיות פה טבח היום ונורא, שזה יהיה תרפת ותרצב תרצב, זה יהיה כעין וכאפ, זה יהיה כעין וכאפס. ואז מגיעה הוראה מבחור שיושב לא רחוק משם מראש פינה, שמו יגאל אלון. הוא בגדול אומר, חתולה, אתם לא מוזזים מפה. שלא יחשבו שמה יש לנו איזושהי כוונה להפסיד בקרב הזה. ואני חושב
שהרוח הזו, הטבנקינית, הברל קצנלסונית, היגל אלונית, וזה כן מתחבר ללצום ולא לצום ביום כיפור, שיש בה רכיב של אמונה, אמונה בנצח ישראל, אמונה באלוהי ישראל, כל אחד שיגדיר איזה שהוא רוצה. זה רכיב חשוב מאוד, ואני מאוד מתחבר לדברים שאמר כאן מורנו ורבנו, גרשון הכהן, שהספר הקטן שלו, מה לאומי בביטחון הלאומי, הוא ספר מאוד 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 חשוב, קטן וחשוב. בסופו של דבר, רכיב האמונה הוא רכיב בלתי, בלתי נפרד. וזה לא הכל מתמטיקה ולוגיקה וניהול סיכונים. ולכן אני חושב שזה משהו שמאוד מאוד שווה להתייחס אליו, ועמדתי במרחק הזמן היא נוטה לעמדה היגל אלונית והטבנקינית, ובנקודה הספציפית הזאת אני חושב שז'בוטינסקי טעה. ועכשיו אני רוצה לומר עוד דבר. הרי זה דבר נורא, נהרגו שישה בחורים צעירים ובתוכם טרומפלדור, נורא והיום. אבל למוות הזה, זה שישה ויש שניים שנהרגו קודם, הם לא, זה לא, לא באותו קרב. שרה צ'יזיק, דבורה דרכלר, זוכרים. אני רק רוצה לבוא ולומר, המוות הזה הוא לא מצטמצם רק לעובדה שאותם אנשים היו ואינם, אלא יש לזה היבטים נוספים. אני רוצה לתת דוגמה אחת, מה ההשלכות ומה העדים. השנים חלפו ויושב לו ילד ליד הרצליה שם ברשפון, בחור קטן, 1943, והוא כותב ככה, כן, תחשבו, עברו 23 שנה. טרומפלדור היה אחד מגיבורינו, אגב הוא כותב את זה בכיתה ג', כן? תראו רגע את העברית בכיתה ג'. טרומפלדור היה אחד מגיבורינו אשר עמד על נפשו ונלחם עד טיפת דמו האחרונה. הגיבור הגדול הזה כבר מת, אך בדמיוננו מתארים אנו שנשמתו הברוכה משוטטת בכל המקומות. עכשיו תדמיינו, אנחנו ב-1943, לא יודע אם היה לעם היהודי מאז אברהם אבינו שנה קשה יותר מ-1943. אנו מתארים אנו שנשמתו הברוכה משוטטת בכל המקומות ומעודדת את היהודים שיש להם תקווה להינצל מהרשע אשר מתנקה להשמידנו. לפני מותו עוד עמד על המשמר, ואחר מת מות גיבורים, והמצאת נשמתו התאורה השמיים היצוג המילים האחרונות מפיו, טוב למות בעד ארצנו. הילד הוא מאיר הר ציון. הוא מת. הוא באמת מת? טרומפלדור באמת מת? ואני רוצה לשתף אתכם, ובזה אני אסיים. אני הייתי חניך במעיין ברוך, המפונה, במכינה. זה היה במחזור ב', היה אז בדיוק לפני הנסיגה מלבנון. ואני זוכר, היו אירועים קשים. נהרג קורקין, ויחד עם 10 לוחמים נוספים, שירת הצפצפה. נהרג איתן בלחסן, יחד עם דוד גרנית, מפקד הצוות שזינק קדימה, ועם לירז טיטו, קצין החבלה. נהרג ארז גרשטיין. אנשים כאלה. היו ואינם, נכון? אבל אנחנו, שהיינו בני 19. אני זוכר את זה עד היום. איתן בלחסן, ארז גרשטיין, קוראקין. החלום שלנו היה להיות כמוהם. ולכן שאלת המוות, וזה שאנשים נופלים, לא תמיד המוות הוא... קצת נסחפת. אני בא ואומר דבר שאני עומד מאחוריו. הלגאסי הזה של האנשים האלה זה גם כן חלק. קרב תל חי
מוצא את העם היהודי בסיטואציה שמי הגיבורים שלו? מי הגיבורים שלו? בר כוכבא. יהודה מקבילו. יהודה, 2000 שנה. כל האתוס של גבורה יהודית בעת החדשה נבנה על תל חי, ועד היום בתפילת יזכור שכותב ברל בעקבות האירוע וכמובן בהשראת המקורות, הכל מגיע מתוך הקרב הזה. ולכן אני בא ואומר שיש גם באותם מחירים כבדים שאנחנו משלמים, בוודאי אנחנו לא רוצים אנחנו רוצים שהם יחיו, אף אחד לא רוצה זה, אבל יש למסירות נפש ולמחירים האלה גם השראה וגם מסר לדורות הבאים ולדורות הצעירים, שיש לו משמעות, שיש לו משמעות שאני לא חושב שאפשר לזלזל בה. אני לא חושב שאפשר לזלזל בה. ולכן, כמו שאני אומר, אני מסכם, עמדתי נוטה לטבנקין, ועמדתי נוטה לברל, ועמדתי נוטה לזה שהמחירים הכבדים שאנחנו צריכים לשלם הם חלק חשוב ממציאות חיינו בארץ ישראל. ארץ ישראל נקנית בייסורים, ארץ ישראל נקנית במחירים קשים. וכשאני חושב ומשווה את מה שקרה למשל אחרי שנסוגנו מלבנון, ולכאורה התרחקנו מהמוות, התרחקנו מהחיכוך, התרחקנו. אבל פה בשכונה הזאת, הפחד הזה, הוא לא יכול לנהל אותנו. תודה. טוב, כמעט ולא עסקנו בוויכוח על מה שקורה כעת בצפון, בחודשים האחרונים בצפון, אבל אני חושב שזה אפילו החלק הפחות מעניין והפחות חשוב בדיון הזה, גם מהשיחה שניהלתי איתך גרשון. נגעתם, אני חושב, כולכם בנקודה הזו פחות לזוויות שונות. הוויכוח הזה, הדיון הזה מתנהל ברובו באולפנים ובקרב אנשים, כשרוב הציבור לא נמצא בחזית, לא נמצא במה שמכונה הפריפריה, לא נמצא בקווי העימות, וכשהמעטים שכן חיים בעוטף עזה, בגבול הצפון, ביהודה ושומרון, גם אחד לא את הגיבוי ואת התמיכה ממדינת ישראל ומהחברה הישראלית שהם אמורים לקבל, ושתיים, בחלק מהמקרים, כמו מה שאמרת לי גרשון בשיחה בינינו על נערי הגבעות, אלו שכן מתיישבים הם אפילו מוכפשים, מושמצים, מוצגים כאלימים ונשפטים בבית דין שדה בלי שאפילו יש להם את היכולת להגן על עצמם מול עלילות דם, נשפטים על ידי אנשים שלא, שחיים בסיטואציה אחרת לגמרי, שהם לא מבינים מה זה אומר שהמאבק על הקרקע והמשמעות של המאבק על הקרקע, ומול מי מתמודדים, איזשהו ניתוק ערכי וניתוק הווייתי ממציאות החיים באזור עימות. ולכן נשאלת גם השאלה, מה הערך? מה הערך הדיונים כאן בתל אביב? מה הערך הדיונים באולפני ערוץ 12? מה הערך הדיונים שמנהלים מקבלי החלטות שרובם, אנחנו מדברים על פוליטיקאים, בואו נדבר על הפקידות, המנהלים האמיתיים, בעלי הבית האמיתיים, הלא נבחרים במדינה הזו. מי שקובע את המצב בפריפריה, מי שקובע האם ניתן לעשות העדפה מתקנת לחיילים משוחררים, מי שהוביל למציאות שבה קרקע שיהודי רוצה לקנות עולה 1.5 מיליון שקל לדונם, וערבי מקבל את זה ב-30 או ב-40 אלף שקל, מה שגורם לאובדן הרוב היהודי, ומעבר לרוב מספרי, היהודים מרוכזים במקומות מאוד מאוד מסוימים, אבל המרחב הוא מרחב ערבי. מה הערך ומה יכולתם ובאיזה תוקף מוסרי יושבים שופטים שמגיעים ממדינת צפון תל אביב ומעצבים את מה שקורה בקווי העימות, וכיצד ניתן לנהל דיון רציני על מה שמתנהל בקו העימות אחרי שנים של הפקרה
גם על ידי הממשלות, אבל בעיקר על ידי המוסדות הלא נבחרים, ואיך אפשר להתמודד עם הדבר הזה. כלומר, מעבר ללהגיד מה עמדתנו העקרונית, עמדתנו העקרונית טובה ויפה, אבל תשמעו, אנחנו, אני הייתי מהמקימים של היישוב שדה בועז בגוש עציון, שנת 2002, יוני 2002, סני אינתיפאדה השנייה. שדה בועז, היום יישוב של 50 משפחות, אז גבעת ראשים, על הרכס ששולט על הכביש של ציר 60, הציר שמחבר את גוש עציון ואת יישובי הר חברון לכיוון ירושלים. אם אנחנו לא מקימים את שדה בועז, תוך כמה שנים בנייה ערבית בלתי חוקית, וגוש עציון הופך לאזור שהגישה לא עוברת דרך שטח ערבי כמו גוש קטיף, גוש יישובים יהודי שהגישה לא עוברת דרך אזור ערבי. הקמת שדה בועז אשכרה תלויה באנשי צבא שבאים בגישה שונה. אין מדיניות לצבא, יש מח"ט שעובד את האירוע ומשתדל לעזור, מתחלף המח"ט, מגיע מח"ט שעובד את האירוע ומשתדל להקשות ככל הניתן, וככה זה במאה מקומות שונים אחרים ביהודה ושומרון. אבל יש זמביש. יש זמביש ויש מתיישבים, אבל במקום שיהיו הוקמו 100 מאחזים, למה לא הוקמו 200? כי הם לא קיבלו, רק שהם לא קיבלו גב ותמיכה מהמדינה ומהחברה, הם קיבלו מקלות בגלגלים כמעט מכל מוסד אפשרי. אז בואו ננסה לעשות את הדיון הזה מעבר לדיון העקרוני, גם איך ניתן להפוך את חזרה את ערך ההתיישבות והאחיזה בקרקע בתוך המציאות שבה זה לא מדינה דמוקרטית מתוקנת, אלא איך משנים גם את דפוסי הפעילות של הממסדים השונים. השר שיקלי, אתה תהיה ראשון הפעם להפוך את סדר הדברים. אתה מכיר עם נבחרי הציבור. אז לאיזה חלק צריך להתייחס, כאילו, לשאלת ההתיישבות באופן כללי? להתייחס למה שאתה בוחר. מה שאתה רוצה, מה שאני רואה שאתה יכול לתרום לה... בסדר, אני רוצה כן להתייחס לשאלת ההתיישבות, ולבוא ולומר שאני חושב בהמשך למה שנאמר קודם, הבנקין, יגאל אלון, אנחנו כתנועה צריכים בעצם לקחת את הלפיד הזה ולהוביל אותו. אני חושב שמה שנאמר פה גם על בקעת הירדן ומה שנאמר באופן כללי על סוגיית ההתיישבות, זה סוגיה דרמטית לאין ארוך מכפי שנדמה לנו. מדינת ישראל בעשורים האחרונים מיוזמתה בהתנדבות חוזרת לגבולות החלוקה. אני מדבר כרגע על הגליל. חוזרת לגבולות החלוקה כאשר יש מיתוס של אפליה כלפי הערבים ומציאות שהיא ההפך המוחלט, מציאות שהממשלה הזו הצליחה לתקן במעט. אבל תפי נגיד מה היה קודם ומה יש עכשיו. מה המציאות? קודם כל גופי תכנון. היא לא הצליחה לתקן. במעט. גופי תכנון, כן, אתן גם דוגמאות קונקרטיות, אני מצוי בפרטים. גופי תכנון כמעט ולא מקדמים תוכניות להרחבה של היישובים היהודיים, בעוד שלמשל בכפר קנה, במנדה, בסכנין, בערבה, יש תוכניות של עשרות אלפי יחידות דיור על פני שטחים עצומים. אגב, זה יישובים גדולים וגם אין לי בעיה, אני בעד לתכנן, אבל אין תכנון בצד היהודי. מעבר למדיניות מנהל תכנון, הבעיה השנייה היא בעיה של הוועדות קבלה. בעוד שיישוב ערבי עד ל-30,000 תושבים אין מכרז, זאת אומרת זה לבני מקום, ביישובים היהודיים התקרה היא 400 משפחות, כאשר עכשיו יש ניסיון להגדיל את זה ל-900, ועם הרבה מאוד מקלות בגלגלים. אין מושג שנקרא בני מקום בקרב ליהודים. אצל היהודים זה מה שנקרא... נדלן ספסרות. כן. עכשיו, זה דבר שני. אחר כך מגיע נושא התמחור. ובנושא התמחור, כמעט כל היישובים בגליל, בלב הגליל, הם במה שנקרא אזור עדיפות ב' או ב' אחד, או כל מיני דברים מהסגנון הזה, בגלל סוציו-אקונומי. איך זה קורה שאנחנו ב' וכמעט כל היישובים הערביים א', כמות הילדים לא בונים, נכון? אז מה אין? אין ילדים. וגם מבחינת דיווחים למס הכנסה יש פער בדיווחים, ואז נוצר שהיישובים היהודים בעצם הם סוציו-אקונומי גבוה,
ולכן גם הם לא זכאים לאותם הנחות, כאשר מעבר להנחות הרגילות יש גם מה שנקרא עלויות פיתוח, פיתוח קרקע, שגם פה ביישובים ערביים יש כ-60% השתתפות בעלויות פיתוח ולפעמים יותר, ובקרב היהודים אין את זה. זה מגיע לפערים של מאות אחוזים במחיר מגרש לזוג צעיר יהודי למול זוג צעיר ערבי. זאת אומרת, כל מציאות, מה שמדברים על האפליה, זה נכון, יש אפליה. אפליה חמורה מאוד. אפליה חמורה נגד יהודים. זה מה שיש. עכשיו, הצלחנו במאבק של... של במאבק עיקש של חודשים ארוכים, שמטעם הממשלה ריכז את זה יוסי שלי, מנכ"ל משרד רוה"מ, ושרים כמו סטרוק ואנשים נוספים כמו עורך הדין רון רוגין ומכובדנו גרשון הכהן, מאבק עיקש הצלחנו להגיע למצב שיש לצעירים יהודים שזה דירה ראשונה שלהם הנחות באמת משמעותיות בקרקע, ובאמת אפשר לקנות מחירים במגרשים... אבל נכון, עדיין יש בעיית מגרשים, אבל עכשיו רק אני נותן נתונים מיום שישי האחרון. ביום שישי האחרון כבר אנחנו יודעים שברגע שהחל יישום מדיניות ההנחות, יש 80 משפחות למשל שנקלטות במשגב מיידי, ועוד 300 בדרך, ואלה דברים, נכון, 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 אבל אני רק בא ואומר, נותן דוגמה ובא ואומר, אנחנו יש אנשים שהדבר הזה בנפשם, ואני אומר את זה על הגליל, ואני אומר את זה גם על בקעת הירדן. אני לא רוצה לטחון ולחפור, אני חושב שדיברתי יותר מדי, אז אני כאן עוצר ורק נותן את זה כדוגמה אחת כדי להבין מה זה המורכבות למול בירוקרטיה שאפשר לומר עליה מה שנקרא כדי להיות הכי מחמיא, כן? בירוקרטיה שהיא הציונות לא נר לרגליה, ובסוף זה שאלה ציונית, כן, השאלה הזאת, וזה רק שתבינו מה זה סוגיית ההתיישבות היום. אם ממשלה שהיא ממשלה של מחנה לאומי מתמודדים מול שבעת מדורי גיהנום כדי ליישם מדיניות הנחה שתאפשר לזוג צעיר, אנשים שעשו גם 200 ימי מילואים, לקנות את הבית הראשון הקטן שלהם במחיר שהוא יהיה באיזשהו אזור חיוג שדומה למה שיכול להרשות לעצמו צעיר שלא דרך לא בשירות לאומי ולא בשירות צבאי ולא בשום דבר כזה. ואיפה נופלים הדרוזים? גם להם לא נותנים. רגע, שנייה. זה שקר. זה שקר, זה שקר. שקר מוחלט. רגע, שנייה. לדרוזים לכל... שנייה. אני רוצה לומר משהו על הסיפור. מה הייתה שאלה? על הדרוזים, על הדרוזים. שתי הערות. אחד, יום אחד פגשתי לא יכול להיות דרוזי. אני יודע, אני כבר הרבה שנים עובד על זה. הוא די דרוזי, ואני אומר את זה לזכותו, באופי שלו, הוא לוחם, הוא איש אמיץ, ואני מאוד אוהב את העדה הדרוזית, באמת, מאוד אוהב. ואני רוצה לומר אבל על הנושא, גם של, אם פתחנו את זה, ואני בזה אני מדבר על המשרתים. שתי הערות. אחת זה, בית קפה, פגשתי בחור דרוזי בירושלים לפני איזה שנה, והוא דיבר על חוק הלאום, אמר כמה שזה פוגע בהם וכו'. אמרתי, אתה נראה לי בחור אינטליגנט, בוא תסביר לי איזה סעיף, פתחתי את החוק, איזה סעיף בחוק הוא בעיניך פוגע? עברנו ירושלים בירת ישראל, השפה העברית, תה תה תה. הוא אומר, איפה הסעיף שאנחנו אזרח סוג ב'? אמרתי לו, אין באמת סעיף כזה בתוך החוק. זאת אומרת, עשו קמפיין שלם. אפשר להתווכח על סעיפים כאלה ועל הזכור, אפשר, יש מקום לזה, אבל מה שנעשה מהחוק לאום ומה שהמציאות זה מאוד רחוק. הדבר השני, כל צעיר בן מיעוטים, בדואי או דרוזי, ששירת בצבא, יש לו pay attention, 90% הנחה על ערך המגרש. והוא גם יקבל מגרש. 90% הנחה. זה הנחה מאוד מאוד משמעותית. יש
שכונות שנבנות ליוצא צבא, וזה נכון שיש בעוד תכנון במקומות פה בג'אן במרום ובחורפש, ויש עוד המון המון מה לעשות, וזה מצריך בעיקר עבודה ותכנון של אנשים שמביני עניין. אבל לבוא ולקבוע במסמרות שיש כיפוח, צריך להיות מדויקים בביקורת, מדויקים בביקורת. יש הרבה מה לעשות, אבל יש, אבל יש גם הרבה עיוותים במה שנאמר. תודה רבה. נכי צה"ל משלמים יותר מ... טוב, קודם כל סתם משהו כזה באנקדוטה. אתה אמרת מורנו ורבנו, אז אני אספר לכם על אבא שלי. אבא שלי היה איש אשכולות, איש צנוע גם כן, עוזי הכיר אותו. ויום אחד בחתונה של חרדים, אז מזמינים את הרב הגאון כך וכך לברך ברכה ראשונה בחופה, ואת הרב הגאון זה וזה לברך ברכה שנייה, ואת הרב ידעיה הכהן אבא שלי מזמינים לברכה שישית. אז הוא קם לברך את הברכה, ואז הוא אומר להם, כמו שהם לא גאונים, אני לא רב. עכשיו לגבי העניין של התיישבות וחלוציות, חייבים להבין משהו שהוא ביסוד היסודות של תנועת הפועלים החלוצית, והוא מעולם לא היה בתפיסה המטאפיזית הקוסמית של הרוויזיוניסטים. תפיסת העולם של אנשים כמו ברל כצנלסון וטבנקין וגלילי ויגאל אלון היא שיש ספר, והספר הוא מקום לא יציב, ובספר גרים חלוצים, כי הם אנשים שבאו ממרחבי רוסיה, ומניה שוחט מפנטזת על אנשי שומר קוזקים שיצליחו להגיע לקחת אחריות על אדמות הברון בסחם אנג'ולן בסוריה, והביטוי קוזקים מגיע גם לבן גוריון ב-1936, הוא כותב מכתב לאוסישקין לאור המאורעות, והוא אומר יש ליישב על ראשי הגבעות לאורך הצירים יישובי קוזקים. מה זה אומר? אני אוהב את הקוזקיות, אני אסביר לכם למה. כשבונים את נהלל, בונים אותה מתוך זה שעשו סקר קרקע ויש יכולת להתפרנס. כשמעלים את כפר עציון להר, יש להם ויכוח גדול, 1945, כי הם עשו הכשרה בעמק באזור פרדס חנה ובאו מפולניה במישורים, וקשה להתפרנס מחקלאות בהר. הרעיון של בן גוריון אומר, אנחנו צריכים אנשים שחיים בתנאים קשים וסיבת קיומם שם, כי אנחנו צריכים אותם שם. איך התפרנסו? נראה. בין היתר הרעיון הזה של קיום עם תודעת קוזקיות הוא קיום בתודעת מאבק. הרעיון של ספר אומר שמדינה לעולם לא יכולה, גם המתוקנות שביותר, אפילו גרמניה, מגיעים משטרסבורג לתוך גרמניה, מרגישים שהגעת למקום מסודר. מפרייבורג עד ברלין, אלס אין אורדנום. בצרפת, עד שמגיעים לפריז, הכל פריפריה. הרעיון הזה שמדינה לא מסוגלת מהמרכז עד לקצה להשליט את הריבונות שלה במלואה, זה כמו מערכת של השראה אלקטרומגנטית, במרכז היא חזקה, הולכים אחורה, אם יותר רחוק, מתרחקים, היא נחלשת. ואז יש שלוש גישות לטיפול בספר. האחת, אם זה ספר והמדינה לא יודעת להטיל את מלוא ריבונותה, בואו ניפרד. השנייה, בואו בכסח נעשה את זה בכוח, מה שהמדינות בדרך כלל לא מצליחות, כולל לא ברובעים של פריז היום, משטרת פריז לא יכולה. והשלישית, נשים שם חלוצים והם יהיו חלק מהאקוסיסטם, מערכת של שיווי משקל אקולוגי, הם ייצרו חיכוך והחיכוך יסדר את זה. הרעיון הזה הוא רעיון עותמני. לא סתם בן גוריון סגר את השומר בכוח ב-1920 כשבא המנדט הבריטי, כי השומר כארגון היה שייך לסדר העותמני. אני יש לי הרבה אמפתיה לסדר העותמני, איך למשל העותמנים מסדרים מצב שאין ריבונות ויש שודדים בדרך מאזור כפר תבור לכנרת, מביאים צ'רקסים, נותנים להם אדמה,
הם רוכבים טוב על סוסים, הם יודעים להילחם, בשביל האינטרסים שלהם הם ילחמו בשודדים, והבחור הסולטן מאיסטנבול מצות, הוא לא צריך לשלוח חיילים, יש אקוסיסטם שמסדר את זה. הרעיון של ספר אומר, בספר גרים חלוצים, יש להם תנאים אחרים וסיכונים אחרים. מדינת ישראל שהפכה למדינת חוק וספסרות נדלן, לא יכולה לתפוס את מושג הספר, משפטנים לא יכולים לקלוט את זה. אתן לכם דוגמה. שנת 2006-2007 אחרי ההתנתקות, יישובים בעוטף עזה ננטשים בגלל שינוי במצב הביטחון. לא נעים לראות גן סגור ולא נעים לראות דשא של קיבוץ ריק. ופתאום יש ישועה. סטודנטים ממכללת ספיר באים לגור בתור סוחרים, בנחל עוז, בברי, במקומות אחרים. ואז מקבלים מכתב מהסדרנים המשפטיים של רשות מקרקעי ישראל, שהם מזכירים לצד ג' את הקרקע שניתנה להם לצורך חברי הקיבוץ, וזאת הפרה של החוזה. ומה שלא מותר לשפעים, כי אם אחר שפעים מזכירים את כל המשק לסטודנטים מבין תחומי הרצליה, לא מותר לשפעים, אז אסור גם לנחל עוז. זאב צחור, שהיה נשיא מכללת ספיר, ניסה לטפל בזה, הוא איש בן גוריוניסט, לא הצליח. אהוד ברק היה שר ביטחון, הלכתי לטפל בזה. הוא רוויזיוניסט, במשפחה רוויזיוניסטית, שנהיה מזכיר של בן גוריון, ומכאן בן גוריוניסט. אוקיי. היום אללה ירחמו. הלכתי לאיתן ברושי שהיה עוזר שר הביטחון אהוד ברק להתיישבות, הלכתי לאהוד, אמרתי לו זה אינטרס של ביטחון לאומי, תמצאו דרך להחריג, משפטנים לא יודעים להחריג ספר, להחליף לול בעין זיוון בגלל דרישות של משרד איכות הסביבה כי צריך לסדר את השפכים והזה, זה תהליך תכנון ובנייה עד אישור כאילו זה תמ"א 38 באמצע דיזנגוף, 5 שנים, כי לא יודעים להגיד, אתה בספר, אתה חלוץ, תבנה אורבן, באים השכמה שאתה רוצה, תעשה כי אתה בספר. מה שאנחנו מצפים ממך, תחיה באזור חיכוך ואל תיילל. אתה בולם הזעזועים של המדינה. ולכן כשאנשים משדרות כפר עזה אומרים, רגע, דין תל אביב כדין כפר עזה אותו דבר, נו, הם לא. תל אביב היא מרכז, אתם ספר, אתם בולם הזעזועים. לא כל תקלה בספר, המדינה יוצאת למלחמה. ותדעו לחיות את זה. זה תפיסת עולם אחרת מהתפיסת עולם הליברלית שיש חוזה ויש אזרחים. אין אצלי בתפיסה שלי חברה אזרחית, יש קודם כל לאום ויש מדינה ואינטרסים של מדינה. עכשיו למה אין לנו יותר תודעת חלוציות? אם אני קורא את הספר וכתבתי עליו גם ביקורת של יאיר לפיד, הוא כתב על סוג של מניפסט לתפיסת מפלגת מרכז. הרעיון הבסיסי אומר, באמא שלך עזוב אותי מאידיאולוגיות. אידיאולוגיה זה דבר מסוכן. תן לי לסדר את החיים, תן לי מדינה שכיף לחיות בה, דנמרק, אלק. העתיד המקסימום שאני חושב, עתיד ילדינו, אני חושב על הנצח, אני חוליה בדרך אל הנצח. אין בתפיסת עולמו מקום להיגיון של אנשים נשאי מאבק חלוצים, כי סדר עולם ליברלי לא יכול להכיל את זה. ושורה תחתונה, ואני אומר את זה וכותב את זה, לא נוכל להחזיר את התושבים לעוטפים בעזה או באזור גבול הצפון בלי לחזור לאתוס חלוצי. לא נוכל. זה בלתי אפשרי. ומה שאנחנו רואים, היה כנס של ה-INSS. ואתם תשלחו את הנכדים שלכם לזה. לא רק תמחו כפיים, תעשו את זה. לא, אבל יש לזה משמעות. יש לזה משמעות, אתם יודעים כמה עולה מגרש בשתולה? אפס, כי זה קו עימות למנהל מקרקעי ישראל לקרן, אבל סוחטים אותך אחרי זה על תשתיות. מי ישלם בשביל לגור בשתולה מטר מהגבול? 400 אלף שקל. ועוד משהו ששכחנו, מה הכוח של חומה ומגדל? מהמסעית שמקימים את תל עמל ניר דוד או את עיר הצבי? סבא שלי היה מאנשי טרומפלדור שעלו לארץ והלך לארגן את הגרעין של טיר הצבי. יורדת חמולה, אומנם לא חמולה על בסיס משפחתי, אבל חמולה על בסיס אידיאולוגי, הם ביחד. מי שבונה יישוב על בסיס נדלני, אחד
יעשה מזה בית נופש, אחד יישב בג'קוזי, בלי סולידריות ואיזושהי יכולת משותפת של כולם לדעת שהם חמולה שנלחמת בעד אחד השני, כמו כפר קמה השרקסי שבאים ונלחמים, אין לזה סיכוי, הם יברחו, הם לא ישובו. שהמדינת ישראל של ימינו, במטמורפוזה שהיא עברה, פשוט לא מסוגלת לחזור להיגיון הזה, שיש ספר, יש חלוצים, היגיון ספר מתקיים בהיגיון אחר. יש לזה משמעויות פרקטיות באופן שרשות מקרקעי ישראל יוצאת מניהול של מה שקורה בתוך הקיבוצים, משחררים את המרחב הזה. בין היתר צריך לדעת, אני גר ביישוב נמרוד, 6 משפחות, אוזרח ב-99 היחזות נחל, קידה בבנימין היה מתקן צבאי, אוזרח, כמעט לא אוזרח, נבנה שם היישוב של אמנה ב-99, כמה משפחות בקידה? עוד תכף 200, אצלנו 6. למה? כי מדינת ישראל שאין בה יסודות חלוציים ואין בה תנועות התיישבות, חוץ מהמנה אין יותר תנועת התיישבות אחת, לא מסוגלת יותר להחזיר את העניין הזה, ואנחנו מחויבים לעשות פשוט שיבה לבראשית, ריסטארט, להבין שאנחנו מקימים את המולדת מחדש. טוב, הצליחו קצת להרגיז אותי, אז אני אדבר מפה. קודם כל אני רוצה לראות אתכם, אי אפשר משם, זה זווית ברורה לציונות מעשית. הדבר שני, ככה אדם לפחות יזרום יותר לרגליים. מה זה? אתה עוקב אחריי, שמתי לב, תתחיל קודם, כן. תשמעו, דבר ראשון, אני מאוד מבין את ההזדהויות שלך, חי. אני, כמי שגדל בעמק, לא בנהלל, במושב קטן שנקרא היוגב. 90 משפחות מ-26 מדינות. נהלל והיוגב זה כמו רמת השרון ומורשה. רק אני אגיד שאני תושב היוגב לשעבר. מה? תושב היוגב לשעבר. מי? אני. מאיזה שנה? אני גרתי שם כשכיר, אבל לפרק זמן, בהקמה של דבור, מ-2010 עד 2013. ראיתי שיש לך גרעין חיובי. אני מסכים לגמרי עם מה שנאמר לגבי אלון וטבנקים וכולי, אבל אל תשכחו שני דברים, שהם לא ספרו אף אחד אחר, ובעיקר הם לא ספרו אתכם או את אורכם או את הזה. בעמק רוויזיוניסט לא היה לו סיכוי להיות טלר בבנק הכי קטן. גם בתל אביב לא. בעפולה. גם בתל אביב לא. ולכן, דרך אגב, הם גם לא ספרו את העלייה הרומנית. אתם רוצים? אתן לכם תחויות שלמות. הם הביאו למצב שג'בוטינסקי יותר מאוחר, אמרתי לכם שגדלתי בעמק, הוא כתב את השרון והעמק לא לנו, נכון? לא קציר, לא קטיף, לא בניין. וגם הסביר מי עשה את זה, נכון? אלוהים ליגון בחרתנו, ותבחר את אחי לתליין. היו לזה כמה בריאציות, מי התליין, מי זה, ככל שהשיר התפתח. ומסיים בסוף, וזה בשנות ה-30, זה הרבה אחרי תל חי. זה הריב לא נגמר, הוא עדיין, בין אדום לתחול, בין אדום ללבן ותחול, אלוהים לשלטון בחרתנו, הלבן, את החול ואדום. דווקא בזה הוא צדק, נכון? אז מה אנחנו עושים עם זה שאלוהים לשלטון בחרנו? זה לא הממשלה הזאת, זה ממשלות, נכון? ודווקא זה קיים. ולכן אני רוצה לענות מנקודת ראותי לשאלה, מה צריך לעשות אחרי, עם כל המילים וזה על השלטון בחרתנו וכולי, מה אנחנו צריכים לעשות? דבר ראשון, אני מציע להפסיק להסביר שזה כל מיני כוחות נעלמים. אני למדתי את זה בצבא. אני לא ראיתי מקום אחד שעורך דין אמר לי מה לעשות. והם לא ניסו, שלא שהם לא ניסו, הם דווקא ניסו מאוד. היה זמנים אחרים.
מה? לא היו זמנים אחרים. האנשים עושים את הזמנים. לא הזמנים עושים את האנשים. ומי שיש לו זמנים אחרים ולא מתגבר על זה, בעיה שלו. זה בעיה שלנו. נכון? דוגמאות הכי פשוטות. אתה אומר לזה, חלק גדול מהבעיות שיש היום בצבא של המשפטיזציה, היא כמפקדים מגלגלים את הבעיות המשפטיות לעורך דינים. לא מטפלים בהם לבד, ואומרים לו, אני אעמוד מאחורי זה, וזה לא יהיה כך. אני על איזה אירוע פעם, הפצר אמר לי, לא, זה מצח תחקור. אמרתי לו, לא, מצח לא תיכנס ליחידה שלי. ואם היא תיכנס, אני אגיד לחיילים את הזכות הבסיסית שלהם, שהיא לא לענות. למה צריך לענות? כי הוא חושב שהוא צריך לענות? אמרתי, אני עושה תחקיר, אתה לא תקבל את התוצאות שלו, ואם תלך נגדי, כי הרי זה יגיע לבגץ, אז אני אעמוד שם ואני אסביר שאתה לא יודע על מה אתה מדבר, כי החומר הוא אצלי. עכשיו, זה מקרה יותר פשוט, ואני לא רוצה להיכנס כי זה ייקח זמן, אבל חלק גדול מהבעיה היא של מי שאחראי. אם שר לא יודע להשתדר עם היועץ המשפטי שלו, שלא יהיה שר. אני הייתי 7 שנים בפייס. זה לא מדויק. זה במציאות של פעם, מציאות של היום. לא אכפת לי מה המציאות. של היום השר או היועץ. כל מה שדיברו פה זה למציאות של פעם. כל מה שהם דיברו זה מה היה פעם. אני מדבר מה עכשיו. אנחנו 15 שנה, 10 שנים. בעיה שלנו. להסביר מי מונה ומי לא מונה ואיך מונה וכו'. עכשיו, אני לא טוען שאין בעיה, אל תבינו. אני שואל את השאלה הפשוטה, מי אחראי על זה? ולכן, אני רוצה לענות על השאלה, מה אנחנו צריכים לעשות? זה לא דבר כל כך פשוט, אני לא חושב שזה הכל, מה שאומרים הוא שטויות וכו', אבל אני מחפש במקומות את מי אחראי על האחריות. תמיד שאני אחראי פה? אם זה לא אני אחראי, ולא אתה, ולא שנינו, ולא זה וזה, בסדר, הבנתי. אז תסביר את זה למישהו אחר. דבר ראשון, לגבי החזרת הריבונות, הדבר הראשון שצריך לעשות, הוא להחזיר את הריבונות בכוח הזרוע, על ידי התקפה בלבנון, שמייצרת בהתחלה לפחות רצועת מוות של 10 קילומטר, ואני קורא לזה רצועת מוות, אתם יודעים למה? כי האמריקאים קוראים לבין, אל תמחו כפיים, בין צפון לדרום קוריאה קוראים לזה death zone. כך הם קוראים לזה, בדברים שלהם הם יודעים לקרוא לילד בשמו. ולא מה תהיה התגובה וכמה היא תהיה, ואם היא תהיה זה, ואם תהיה חריפה יותר או חריפה פחות. אנחנו מוכרחים לעשות את זה לא בגלל הרצח המתואב, באמת זה שם, שאני בא משם עכשיו. למה? אנחנו צריכים לעשות את זה, כי אנחנו צריכים להחזיר את ההתיישבות למקומה. ולא רק בשביל ההתראה, הרתעה, סליחה, אנחנו צריכים לעשות את זה בשביל הריבונות. עכשיו, האם זה יכול לעשות מלחמה אזורית? כן. האם זה בעיה עם האמריקאים? כן. אנחנו יכולים לעשות את זה? אנחנו יכולים לעשות את זה. בדברים האלה, ברגע שאתה מתחיל, זה לא יכולים לעשות את זה, אז תמשיך לתת מפה עצות. רגע, הרי אמרתם, גרשון אמר, זה הכל עניין של אמונה. אז תאמינו, בסדר? התשובה היא כן, אנחנו יכולים לעשות זה. יכולים לעשות זה ביחסי כוחות. אנחנו לא רק לא זה, יש לנו רגע היסטורי, יקירתי, רגע היסטורי. פעם ראשונה מאז שאני זוכר את עצמי, שיש לנו אליטה משרתת חדשה שהיא רוצה לעשות את זה. אני זוכר שאמרתי לאביב כוכבי שהוא נכנס לתפקיד, אמרתי לו, אביב דניו, יש לך אליטה משרתת חדשה ואתה לא יודע לטפל בה. אמר לי, מה זה נקרא אליטה משרתת חדשה? אמרתי, אחד, אין לך אף אלוף אישה, נכון? נכון. נכון. וזה גם עניין שהוא הכוחות הנסתרים קובעים, לא? ואין לך אף אלוף חובש כיפה. אמר לי, יש לי, הרצי הלוי. אמרתי לו, אתה לא חי בתוך עמך.
אני יותר חובש כיפה מהרצי הלוי, מושגים של האליטה המשרת החדשה, זה נכון. רגע, לא, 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 לא להתחיל. זה לא גורל משמיים. דבר שני, אמרתי לו, אתה עושה מהלך שלם על הזקנים. השתגעתם לגמרי, מה זה אכפת לך? אנחנו באנו 4% ההתיישבות העובדת, 70% ביחידות הקרביות, באנו עם התרבות שלנו, היא לא כללה זקנים, נכון? היא לא כללה לרקוד עם ספר תורה, נכון? אבל היא כללה דברים שאנחנו הכתבנו אותם, כי אנחנו היינו האליטה המשרתת, היום היא הרבה יותר הומוגנית, והעם בישראל היום, אחרי הרבה שנים, לא רק מסכים למטרות המלחמה, אלא מוכן לשלם את המחיר. ואני אומר את זה בגלוי, למה? כי מרוב שהסבירו על הקונספציה, ובצדק, שכחו עוד דבר, שהיו אנשים כמוני שאמרו את החמאס צריך לחסל. מה אמרו לי? שאלות גרשון, מכיר את הזה, אמרו לי, תגיד לי, השתגעת? אתה מוכן עכשיו ללכת לציבור הישראלי ולהסביר שיהיו לנו אלפי לוויות, שבסך הכל יש לנו היום 7 הרוגים בשנה, 8 הרוגים בשנה, אחד זה בכלל אחת מיתה, אחד זה שבח בחברון, כי יש לנו כיפת ברזל, מי שעושה כל הזמן בהגנה, סופו שיספוג גול, ככה זה בחיים. וזה קורה, נכון? אתה לא רואה שאנחנו עושים... ולכן, זה דבר שאנחנו יכולים לעשות אותו. האם צריך לכבוש חצי לבנון? אני מוכן ללכת על פחות, אחרי שאני עושה רצועה כזאת, ואחרי שאני פורס היום, אין פריסה של הצבא מצפון ליישובים. ומסגבם יש 20 מטר בין הבתים לבין הגבול, ומטולה מוקף משלושה עברים, בשלומי, זה אני מכיר את המקומות. אז זה לא נראה הגיוני שהצבא יהיה שם? נכון שיש את הגבול הבינלאומי, וכולם אומרים לא, אנחנו נחתום הסדר. עם מי תחתמו על הסדר, חמודים? עם החיזבאללה? עם אוכשטיין? עם ווליד יומבלה? עם האין ממשלה בלבנון? אני רוצה לחתום הסכם עם צבא הגנה לישראל. והתשובה היא כן, הוא יעמוד בזה והוא יודע לספק את זה. רגע, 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 זה לא נורא, זה לאט עד שזה נורא. כדי להעיר לך. ולכן, הצבא יכול לעשות את זה. יש לי הרבה הערות על היכולת המבצעית, יש לי הרבה הערות, אבל אין לי הערות על הרוח לחימה, ועל המוכנות, ועל המוכנות של העם שלנו לספוג על הדבר הזה אבדות. בואו נגיד ביושר, שנים ארוכות בכלל הסתמכו לא הפוליטיקאים ולא המפקדים הגנרלים, לא היו מוכנים ללכת לציבור עם תוכנית שהציבור הבין שיש בה הרבה נפגעים. אני עובר הלאה ומסיים יחסית מהר. צריך לקלוט את האליטה המשרתת הזאת, סוף סוף יהיה לנו צבא הרבה יותר מגוון, במובן diversity, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. וכן, יש הרבה דברים שהוא צריך להסתפר. הדבר השני, צריך לממש את הריבונות במקומות שיכולים לממש אותם, לא בהחלטות בכנסת. בכנסת יש 20 הצעות לסיפוח הבקעה, נראה לי מספיק, 20 לא נורא. בואי נתחיל לעשות את זה דה פקטו, ושזה אמרתי, עוד דונם ועוד מעוז וכולי. האם זה כל כך קל? לא. ולא לבנות רק על הסיפור. נחת, נחת, מהיום להיום מביאים שם, היחידה צבאית עושים שם את השיפור של כולם. רגע, אתה מסביר לי איך לעשות? לא, אבל לא עושים את זה, לא מדברים על זה, בבבא לא מדברים. בקיצור, אתה מסביר לי איך לעשות. סמיכה, אני יודע להסתדר. נקשיב לך, תסביר להם איך לעשות את זה כל כך בקלות ועם הצבא. וזה נורא חשוב שיהיה דור יותר חלוצי, אבל לחשוב שהוא יהיה כמו החלוצים של פעם, הוא לא יהיה. הוא לא יהיה, כי לא אנחנו ולא אתם לא מגדלים אותו כך. הכי פשוט, הנה, מה שיקלי, עניין המכינות, תראו איך המכינות מצליחות. אתם יודעים למה? כי זה כישלון של מערכת החינוך. לא היה 12 שנה לעסוק בזה, רק בשנה ה-13 יעסקו בשאלה מי אני, מה אני, מניין אני בא ולאן אני הולך. עכשיו, אני לא מציע סתם לחסל ולסגור וכו', אבל במערכת החינוך
אנחנו צריכים להיות יותר ספרטה ופחות אתונה, וצריך להגיד את זה. מי מבתי הספר התיכוניים של הנכדים שלכם, רובם זה נכדים בודה, ירה השנה בגדנה, שירים את היד. אל תרימו, כי אף אחד לא ירה. במקרה הזה אני יודע. אתם יודעים למה הוא לא ירו בגדנה? כי הצבא אומר שיש לו כלכלת חימושים. לא מאמין. על 556, שלא ניתן לעשות את זה. אני אומר יותר מזה. אני רוצה גדנה בבית ספר שחוזר בסוף כלים הקוראים שלו. אני רוצה שכיתות י' י' ב' במשרד החינוך ידאג שישתתפו בשמירה ביישובים. אנחנו עשינו את זה אצלנו, אף אחד לא צבח ולא עשה. זה דבר אפשרי. הוא אפשרי לעשות אותו לכולם. ואם לא יודעים לעשות את זה, אז יהיה ויכוח גדול. מה שמיכה עומד היום בביקוחים בפנים הם מאוד מאוד גדולים, זה נכון. אבל זה הדבר שצריך לעשות את זה. וצריך להתחיל להכיר את המולדת שלנו. בדיוק. אף אחד לא יבוא לזה. תראו, אני מריץ, אני יושב ראש בהתנדבות של תנועת נוער, של ארגון נוער, שעושה 3,500 סיורים ברגל בשנה. בכל הארץ, 3,500. נסו פעם לעשות את זה. רוב התיכונים השנה לא טיילו טיול אחד. בדיוק. ועוד קוראים לזה טיול. ושתמר להם בקעת הירדן, הם כולם נבלים. זה בדיוק הדברים, כי בסוף, מה זה האחדות שלנו? יהדות, שפה ומולדת, אין דברים אחרים. ולכן אני רוצה שיהיו במקומות האלה אנשים שאבא שלי היה קורא לזה, יודעים לקשור לחתול קשר בזנב. לא מסבירים כמה החיים קשים ומה קורה בהם קשים, דרך אגב, וכולי, ואיך הם עושים. הנחל, אמרת זה, בוא נחזיר את הנחל לתפקיד שלו. נכון. אתה יודע שהנחל היום, מה עושה היום? גרעיני נחל, יש? אין נחל. יש או אין? יש, אתם טועים. אתם טועים, יש. מה הם עושים? גרעיני הנחל. לא, הם עוסקים בחינוך. למה הם עוסקים בחינוך? כי מישהו צריך להחזיק את התנועות נוער. מי מחזיק את הנוער העובד? מי מחזיק את מחנות עולים? עוד יש תנועה כזאת וכו'. הגרעינים של הנחל, אני מחזיק 56 שינשינים, מחזיק גרעינים, אני יודע מה זה אומר בזה שלי. לא, אז נא להחזיר את זה לדברים שהם התיישבות. של מי זה החלטה? של משרד הביטחון? כן. כן. אם שר ביטחון רוצה, דרך אגב. הוא לא רוצה. בסדר, אני לא עושה... הוא לא עושה את זה, מה לא? לא אמרתי לא, אמרתי מספיק לנדנד. נכון, אז תחליט איך אתה מצביע, מה אתה עושה עם זה? תחליט אתה. הנקודה היא שיש דברים, אכן צריך להחליט, אני אתן דבר רק דוגמה בלי לתת את התשובה וכולי. בסדר? ממשיכים ברבר עם הנוכבות והאלה. נושא חשוב, כן. נושא בעייתי, כן. אתם יודעים שהיום בישראל אין מערכת משפטית שתשפוט את הנוכבות? כן. עכשיו, אנחנו הצענו לפני כבר חצי שנה לחדש את בית הצבאי בלוד. למה? כי בית המשפט המחוזי בתל אביב יכול לשפוט מחבל נוכבה לעונש מוות? לא. התשובה היא לא, אלא אם כן מצרפים להרכב שופט עליון. עכשיו, אין לנו 3,000 שופטים עליונים וכולי שיעשו את זה. זה דבר שעד היום משרד הביטחון לא קבע בו עמדה. והוא כבר מונח כהצעת חוק, נכון, פרטית בכנסת של חנוך, שהוא בעצם לקח את זה מאצלנו וכולי. הנה לכם נקודה שפשוט צריך להחליט בה. עכשיו, כשאני אומר את המילה פשוט, אני יודע שזה לא פשוט. אני לא אומר, חבר'ה, מה הבעיה? זה פשוט וכולי. אנחנו צריכים ליצור מצב שהיעדים כמו כאלה הם ברורים, יהיו עליהם ויכוחים, ויכוחים אפילו מרים, אבל אם אלוהים לשלטון בחרתנו, בואו נעשה את זה. אפשר לשאול משהו? לא, לא הייתה.
מיכאי, אני יכולה להשאיל את המחברת שלך שלי? את זה? כן. אני מחזירה לך אחרי דקה. שימו לב, אוקיי? השר שיקלי גנב לי את המחברת. אני נותנת לו את זה, כדי שזה לא יהיה לו על המצפון שהוא גנב, אבל אתם מוזמנים לקנות. אני חושבת ש... רוצה להיות פרזנטור של זה בקצב הזה. בדיוק, לא, צילמנו, כן, זה עולה לפייסבוק. קודם כל, הדיון אמנם התרחק מהשאלה המקורית, אבל הוא היה מרתק והיינו יכולים להמשיך עוד בקלות שעה, יש מלא שאלות. אני חוששת אבל שהשר שיקלי יברח לנו, ואני הייתי רוצה לספר סיפור שגם יחזיר אותנו קצת לנושא המקורי, וגם אני רוצה שהשר שיקלי ישמע לפני שהוא בורח. אז תרשו לי, אוקיי? ואם אחר כך עוד יהיה זמן, אז ניתן לעוד שאלה או שתיים. אגב, אני קצת חוששת שיפטרו אותי מחר, כי נתתי למפאיניקים לכבוש את מכון ז'בוטינסקי. אבל... אין דבר, נחסה את החשבון אחר כך. כן, כן. שאלות של התיישבות. אבל אני רוצה, כדי לאזן את זה... לא, צריך לגייס מפאיניקים לכאן. זה כי על החצי הכוס המלאה. אבל אני רוצה לאזן את זה ולספר לכם אנקדוטה קטנה. אחרי מלחמת העולם הראשונה, דוקטור זאב פון וייזר, סבי, סבא, הקים את איגוד החיילים היהודים המשוחררים, והוא רצה לצייד אותם בנשק שהוא קנה מהצבא האוסטרו-הונגרי המתפרק בזיל הזול, ולשלוח אותם ליישב לאורך הגבולות שאנחנו רוצים שיהיו הגבולות שלנו. בקיצור, יישובי ספר. אני לא הולכת להלשין מי אמר לו שאין לנו כסף לכלכלת האמונים. נשאיר את זה פתוח. עכשיו לסיפור. היה זה ב-1924, בחום היוקד של חודש יולי, פון וייזל הביט בתדהמה כיצד דוקטור מגנס, מי שעמד בראש האוניברסיטה העברית הראשונה בארץ ישראל המתחדשת, הזמין ביצים עם נקניק חזיר. הוא עצמו הזמין גלידה. הם ישבו בבית הקפה הערבי של יד שער יפו ושוחחו על בעיות האוניברסיטה. פועלת קטנה, שופעת מרץ עם כיסים תפוחי מסמכים ורשימות, ניגשה אל שולחנם. מניה שוחט המפורסמת, הציגה דוקטור מגנס, הזכרנו אותה. וולפגנג קם ולא ידע אם לרקון ולנשק את ידה, כדרכו כשפגש נשים, או לנקוש בעקביו לכבוד האישה שהייתה ממייסדי ארגון השומר. אז הוא עשה גם את זה וגם את זה, ושווה את ליבה. מניה, לוחמת בטבעה, התעניינה בעיניים בוערות, במתח שאלות, בעברו הצבאי של פון וייזר. ולא הרפתה עד שכמה שבועות אחרי אותה פגישה, סגר פון וייזר את המרפאה הקטנה שלו בנחלאות בירושלים והצטרף לאחדות העבודה, גייס את אוטו הן, חברו מימי אגודת חירות, אותה אגודה שהוא ייסד כדי ליישב את לאורך הספר, ויחד נסו לתל יוסף. מי יודע מה היה בתל יוסף ב-1924?
קורס המפקדים הראשון. היה קורס המפקדים הראשון, חלק מהניסיון המשותף של גדוד העבודה ואחדות העבודה, לפתח קבוצה גדולה בנוריס, שתעסוק בחקלאות ותעשייה, ותקים מערך הגנה. רוב המתיישבים, טוב, אני אדלג על זה, יש כאן את המריבה בין שוחד ובין בן גוריון, נדלג על זה. קיצור, ישראל שוחט הפקיד בידי שני הקצינים האוסטרים כמה עשרות צעירים מגדוד העבודה. היה זה גרעין בית הספר הצבאי שהוקם שנה וחצי אחרי זה. קורס המפקדים הראשון של ההגנה היה הסוד הכי כמוס ביישוב. אפילו לא פתק אחד נשאר ממנו. שום מילה לא נכתבה. שום פיסת נייר לא עברה. שמות המדריכים נשמרו בסוד. וולפגנג היה ידוע כברון הגרמני. הוא מצא את אחד מהשוורץ לוזנים שלו, שהוא רכש 4 שנים קודם, תותחים מלפני מלחמת העולם. מקלעים. מקלעים, כן. שהוא רכש בכספי קרן הקיימת בווינה, שהוא היה מזכיר והוא גייס את הכסף, ושלח אותם לדרך ז'בוטינסקי לארץ. הוא עצמו הרצה בגרמנית, העברית שלו הייתה מאוד מצומצמת, והיה שם בחור שדיבר גרמנית, תרגם את המונחים לעברית, ובערב אותו הן העביר את אותו קורס שוב בעברית. בקיצור, זה גם היה הפעם הראשונה שמונחים צבאיים נולדו בעברית. חוץ מזה, הוא הוביל אותם במסעות רגליים קשים של 30-40 קילומטר ב7 שעות תחת משמעת קפדנית של שתייה. האישון היה אסור לחלוטין. בדרך לימד אותם לקרוא מפות טופוגרפיות, תרגולי שדה, הסתננות, והוא קבע את הקצב, קצב רצחני. בתום המסע, רגע לפני שצנחו על הקרקע, עייפים עד מוות, הפתיע אותם בתרגול נוסף. מכריח אותם לדלות, לגלות כוחות ממאגרים נחבאים, ואמר להם, בסוף המסע תצטרכו מן הסתם גם להילחם. המסע עצמו הוא רק המבוא ללחימה. בתל יוסף שבעמק ישראל חיו אז כ-220 גברים ונשים, בתנאים נטולי כל נוחות, בצריפי עץ או אוהלים, שכל אחד מהם עמדו 3-4 מיטות. שולחן מעץ גס שהרכיבו במהירות האפשרית ומדף לספרים. היה פריט המותרות היחיד. מהחום הכבד לא היה מסתור. התזונה, לחם, זיתים, עגבנייה, לפעמים מעט גבינה ותה. מלאריה ודיזנטריה היו מחלות נפוצות. וולפגנג גם נקרא הדוקטור הלבן, שעבר ממטבח למטבח, מקיבוץ אחד למשנהו, ולימד אותם דיאטה, טיפול במחלות. באותה תקופה, ישראל שוחט ביקש מוולפגנג להכין תוכנית הגנה על העמק, מפני התקפה צפויה מירדן. ההנחה הייתה שכ-3,000 בדואים יפלשו דרך עמק בית שאן לכיוון חיפה או טבריה. היה עליו לבנות אסטרטגיה שתאפשר לקומץ הלוחמים היהודים לעכב אותם 2-3 עד שכוח אנגלי יבוא לעזרת היישובים היהודים. פון וייזל אסף את הנתונים, מספר הלוחמים, מיקומם, כלי הנשק שברשותם, והכין תוכנית אסטרטגית. סביב השולחן ישבו ישראל שוחט וכחצי תריסר מראשי ההגנה, וכמובן מניה שוחט, שפשטה את החולצה מעל גבו של פון וייזל בזמן שהוא הרצה את התוכנית, ותפרה 2 כפתורים וחור. לוולפגנג זה היה ברור ופשוט כסתירת לחי. את תושבי המושבה גשר צריך לפנות,
מצרפים את 50 לוחמיה ואת הנשק שלהם לשאר 100 לוחמים הפזורים ביישובים בדרום הגליל. אלו יהוו את הכוח שיגן על טבריה מצד דרום. באזור נוריס התרכזו הכוחות שיאספו מתל יוסף, בית אלפא, עין חרוד ויישובים אחרים. אם הבדואים יפנו צפונה, יעקפו אותם הכוחות מנוריס דרך בית שאן ויתקיפו אותם מהגב וישמידו את האספקה שלהם. אם הבדואים יפנו מערבה, יאגף אותם הכוח שבדרום, שמדרום לכנרת. וולפגנג סיים לצייר את תנועת הכוחות וקלט את המבטים שהחליפו ביניהם אנשי ההגנה. מניה שוחט פסקה ממלכת התפירה ושברה את השתיקה שעמדה בצריף. הוא הרי יקה, הוא עוד לא מבין את צורת המחשבה שלנו. היא התנצלה כמי שאחראית על מה שהיא הבאה לתוכם. וולפגנג הבין במה חטא. לא הבין במה חטא. ישראל שוחט הסביר לו, אתה בנית אסטרטגיה מבוססת על פינוי יישובים. זה לא בא בחשבון. שום יישוב יהודי לא יפונה, ולא חשוב מה הנסיבות. זה קרון הברזל. וולפגנג התעקש, ההכשרה הצבאית שלי נוגדת חוסר היגיון כזה. אתם מניחים ש3,000 ערבים יתקיפו כשבגשר יש 50 איש. למרות זאת, אף יישוב יהודי לא יופקר. וחוץ מזה, מדוע אתה חושב ש50 יהודים לא יוכלו להתגבר על 3,000 ערבים? החלוצים, פניהם צרובי שמש, שתקו בפנים קשוחות. אחד אחד קם מכיסאו ויצא מהצריף. אף אחד לא דיבר עם פון וייזה. מניה הושיטה לו את החולצה המתוקנת ויצא מהחדר. תודה רבה. טוב, נשתדל, טיפה הערכנו בזמנים, נשתדל לעשות את זה ממש בקצרה, אז לאסוף 2-3 שאלות, מי שהכי חשוב לו, שאלות מהקהל. תחזור על השאלה. כן, אני אחזור על השאלה. מה יהיה? דיברנו על מה, עולם נפיין. הבת שלי משרתת בביתה, תפקידנית, תודה לחבר הכנסת השר עמיחי שיקלי. הוא לא הולך, לא הולך. הפצתי אותה ביום ראשון לבסיס,